הסליחה, כתבה ריקי זקן. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה יוצאת ובאה אל תוך לב. סליחה מכל הלב, סליחה כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. להיות חבר. כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני. קסם החברות. כתבה ריקי זקן. לסלוח לך
זה כמו לסלוח לעצמי. חברים סולחים אחד לשני. אולי עשיתי שטות בטעות. סליחה אם לא הבנתי. סליחה אם התעלמתי. אל תכעס, חברים זה עם זה מדברים, אפשר עם מילים לעשות קסמים. קסם החברות הוא כשמבינים שלסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי. חברים סולחים אחד לשני. סליחה, כי לא התכוונתי, ואף אם התרחקתי, בלב, תמיד נשארתי. חבר. חברים לפעמים מתרחקים, ואחר כך חוזרים לשחק. זה כל הקסם. חברות היא קסם. המלך בשדה, כתבה ריקי זקן. יצא המלך מארמונו, ירד אל השדות, להריח מברכי העמק המפזרים אבקנים לכל הרוחות. יצא המלך להכיר מקרוב את הבריות, לבדוק מה שלום החיות, והאם השלום שורר בממלכתו. לא כל יום קורה כך שמלך עוזב את ארמונו ויוצא אל אל ירח. ואת אהבתו לכולם שולח. יש ימים מובחרים, ימי רחמים, בכסה ליום חגנו מתקבלות כל סליחותינו. אלו הימים שניכנס בשעריו, נפגוש את המלך בשדה הרחב, והוא יקשיב לדבר שמח ולדבר שכאב. נספר שטעינו, כי כולם לפעמים קצת טועים ותוהים. נספר שניסינו, ביצענו הכל לפי הכללים, והרבה פעמים שברנו את הכלים. נבקש סליחה ונהיה הסולחים, בשדה המלך צועדים ושוכחים. שדה מיוחד, שם יכול כל אחד להתחיל הכל מחדש. בימים מובחרים זה מורגש, אפשר להתחיל מחדש.
לא כל יום יוצא המלך מארמונו. שנה חדשה מתחילה, כתבה ריקי זקן. שנה חדשה ואני מתרגש. נגמר החופש, מתחיל דבר אחר. אני לא רוצה לאחר. לשנה מתוקה, אמא אומרת. לשנה טובה, אבא אומר. שנה מתחילה, שנה חדשה, ואני מתרגש, מתחדש. אוסף זיכרונות מהחופש, על זיכרונות קיץ, גולש. שנה מתחילה, חוויות חדשות. מחילה. שנה חדשה לכל פרח מחכה בפתח. שנה מתוקה ממתינה לי, לך ולך, עם תפוח בדבש והצלחה. שנה טובה, כתבה ריקי זקן. שנה טובה, שנת צחוק ושיר, שנת סיפור ובדיחה, שנת הצלחה. שנה של חברות טובה, שנה טובה להקשבה. שנה חדשה לסיפור חדש וטוב, שנה טובה לאהוב. שנת ברכה ושנת שמחה. שנה טובה ומתוקה עם נשיקה.